אני, יצחק, יליד 1927, בשם יצחק, נולדתי בעיר לידה. זו היסטוריה. אבא נולד 1896. בשמו? חנן. אמא נולדה 1905. בשמו אדלה. אחותי נולדה ב-1930, בשמה עידה. ובאו הרוסים אצלנו ב-17 לספטמבר 41, ונפח לרוסיה. כשאתה אומר נהפך לרוסיה, אנחנו שכחנו לציין שבעצם לידה זה היה פולין. לידה זה היה פולין. פולין המזרחית. המזרחית. כן. זה שכחנו להגיד בתחילה. כן. וזה הייתה עד 1920, זה הייתה רוסיה. ובהסכם ורסייל הורידו חלק מאוקראינה וחלק מבלרוסיה, נתנו את זה לפולין. כן. ואז זה נפח לפולין. כן, ושם אתה נולדת. אני נולדתי, זה היה פולין. זה היה פולין. בטח. פרצה המלחמה. הייתה בגייסו גם בצבא הפולני. והיו שם אצלנו בעיר מחנה צבאי גדול. ואבא היה שם. ואחר כך שחררו אותו, באו הרוסים שחררו אותו, ונשאר בבית. והרוסים הלימו את כל הרכוש היהודי, כולל אם היה לך דירה 120 מטר, היית צריך לשלם שכר דירה לממשלה הרוסית. עד 120 מטר, דעה שלך. והלימו את כל העסק, כל מה שהיה. אבא הלך לעבוד במפעל לבירה. ושם הוא עבד בתור חרט עץ, ועושה פקקים לחביות של בירה. היה עושים גם ברזים מעץ של חביות של בירה. היה גם עושה עגלות, שם היו סוסים וזה עגלות. והיה מייצר מודלים בכל מיני חלקים של הציוד, מה שהיה שם, והיו צריכים לעשות חדש, יציקות. אז היה עושה להם את המודלים. ואתה, מה עשית בזמן הזה? אני למדתי. המשכת ללמוד. נמשכתי ללמוד, הלכתי בחמישי תיכון ושישי תיכון. אצל הרוסים. אצל הרוסים. שנתיים. ב-1941 הגרמנים תקפו את רוסיה, וב-22 ליוני התחילה מלחמה, הם תקפו, היו שלנו נהרסה, ב-29 נכנסו העיר, היה ביום שישי, וכבשו את העיר, וזה, העיר הייתה רוצה, והיו הרבה נפגעים מהפצצות של הגרמנים. במלחמת השחרור, אחרי, לא בהתחלה, יותר מאוחר, גייסו את הפרטיזנים. כן. וכולם הלכו לגדוד 51. שזה? זה. אני לא הלכתי, אני חליתי פצץ באנגינה, ושגייסו אותם, דחו אותי. ואחרי כמה זמן, קיבלתי צו גיוס, והתגייסתי. התגייסתי, הייתי מחנה של הצבא, זה היה על יד הקריה שם, איך קראו לזה, היום זה כבר לא קיים. והעבירו אותי, באו, וחלק, אלה שמגויסים שם, שלחו אותנו לגליל, לחטיבת 9. ואותי גייסו בגדוד 11. ושם התחלתי לכם. יום אחד, בבתיר שלי, אני זוכרת, ציפי סיפרה לי. עם ציפי. כן, רצו להכיר לך משיחה. ביום שישי, ואני, היו לי פה חברים ישראלים, שהיינו, הכרתי אותם לפני מלחמת, שבאתי לארץ, הכרתי אותם, והחברות נמשכת. כן. היינו יוצאים לבלות המון. כן. מבלים יחד עם קבוצת, עם בנים, עם בנות.
ביום שישי פסיכת לא יצאתי, בדיוק החברה של הבית ה... בשטור הפרחי, השטור הפרחי 10, וישבנו, והיא מצא חן בעיניי. התקווה שלא יהיה מלחמות. קודם אמרת לי, לא לאבד את התקווה. אסור לאבד את התקווה, בשום אופן. אסור. אסור.